הערב הבחירה ברורה מתמיד. ממשלת שמאל חדשה, חלשה, בראשות לפיד וגנץ, עם גוש חוסם של המפלגות הערביות, או ממשלת ימין חזקה בראשותי. הם מדברים עלינו, הם אומרים, גוש חוסם ימני. הם מסתמכים על גוש חוסם של מפלגות ערביות, שלא רק שאינן מכירות במדינת ישראל, הן פועלות לחסל את מדינת ישראל. זאת אומרת, גוש חוסם ימני ציוני זה אסור, אבל גוש חוסם של מפלגות ערביות שפועלות לחסל את מדינת ישראל, זה לגיטימי. זה אבסורד. ובכן, הערב יש לי מסר אחד. רק ליכוד גדול ימנע ממשלת שמאל. ורק ליכוד גדול יבטיח את המשך השגשוג, הפריחה והביטחון. כלומר, המסר הוא, הצביעו מחל. תודה רבה לכם. Thank you.